נמצאים כרגע בדיוק עם מפקד חטיבה 401 של השריון, סער צור. ואני חושב שתהיה לנו פה עוד הזדמנות לשמוע קצת על הלחימה ואיך היא מתנהלת. החטיבה שלו פועלת כבר כמה ימים באזור של צפון הרצועה. ספגה לצערנו גם הרוג ביממה האחרונה כתוצאה מצליפה. מפקד חטיבה 401, סער צור, תוכל לספר לנו קצת על הלחימה שאתם מנהלים כרגע ברצועה? אנחנו נמצאים כרגע בתוך ג'באליה, בפאתי ג'באליה, אחרי 3 ימים של לחימה שם. מאתרים ומוצאים מנהרות, משמידים אויב ומאתרים ומשמידים תשתיות אויב, תשתיות מבצעיות. החטיבה היא אחרי כמעט 6 ימי לחימה, התחילה מספר ימים באל הטטרה, מצאה מנהרה התקפית אחת שמגיעה לכיוון הארץ והשמידה אותה. השמידה הרבה מאוד תשתיות ומחבלים, וגם הרבה מאוד מחבלים פצועים. משם עברנו למרחב ג'באליה, וגם פה בג'באליה התקפה מאוד משמעותית שלנו לפני 2 לילות, ותוך כדי פגיעה משמעותית במחבלים רבים ובתשתיות, ועדיין אנחנו נמצאים בפנים. מצאנו כבר את פירי המנהרות שככל הנראה מובילים לשטח ישראל. אנחנו עסוקים באיתור המנהרות עצמן, ותוך כדי ממשיכים בפגיעה במחבלים שצצים ומגיעים, ובהשמדה של תשתיות. ראינו שהיה לכם הלילה נפגע כתוצאה מצליפה, זה אומר שאתם כרגע במצב סטטי, נייחים יותר? אנחנו אף פעם לא נייחים, אנחנו תוקפים, משיגים עמדות קדמיות, עושים פשיטות, נסוגים קצת לאחור וחוזרים כך קדימה עוד פעם, ממש חוזר חלילה יום אחרי יום, לילה אחרי לילה. כל פעם משהו קצת אחר, קצת יותר עמוק, קצת יותר ימינה ושמאלה, וכל פעם אנחנו משיגים הישגים נוספים. אמיר, סער, תספר לנו קודם כל על איום המנהרות. מה אתם רואים, מה אתם מרגישים שאתם פועלים שם, ועל מערכת מעיל רוח. אתם החטיבה היחידה למעשה שמצוידת במעיל רוח. חטיבה 401 אכן מצוידת במעיל רוח. מעיל רוח הוא, כמו שאפשר לראות, מציל חיים. המערכת הזאת היא מאוד מאוד איכותית. בינתיים כל מה שנורא על הטנקים גם נעצר, והמערכת הזאת מוכיחה את עצמה יום יום שעה שעה. המערכת הזאת מבחינתנו לא מערכת הגנתית, היא מערכת התקפית. היא מאפשרת לנו לרוץ קדימה, להסתער קדימה, מבלי לחשוב עכשיו אם הטנקים ייפגעו או לא ייפגעו. בנוסף, אנחנו מוצאים הרבה מאוד פירי מנהרות ותשתיות מבצעיות. כמעט בכל פיר יש אמל"ח, יש תחמושת, נשק, אמצעי חבלה, וליד כל פיר יש הרבה מאוד פירי משנה כאלה שאמורים בעצם להוות איזושהי תשתית בשביל כנראה לבצע איזו חטיפה או כל דבר אחר. אנחנו מכירים את זה, אנחנו מאבטחים את המרחבים שאנחנו עובדים בהם, ואנחנו בינתיים הורגים את כל המחבלים שיוצאים ומנסים לפגוע בנו. סער, במה הקרב הזה או הלחימה הזאת שונה מלחימות קודמות? מה יש לך היום, אם יש לך בכלל? משהו שהוא יותר, שהוא רלוונטי, שהוא עוזר? אני כמח"ט, באמת, אני לא יכול לבקש יותר. יש לי הכל מהכל. יש לי חיל אוויר, יש לי חיל הים, יש לי ארטילריה כבדה, יש לי כוחות נוספים, כוחות מיוחדים, חי"ר, שריון כמובן, הנדסה. אני מאוד עצמאי בלחימה שלי. כל מה שאני צריך נמצא אצלי בתוך צוות הקרב החטיבתי, ואנחנו יכולים להגיע לאן שאנחנו צריכים להגיע. אתה יודע מה עומד מולך? נאמר, אתה עכשיו בג'באליה, אולי אחר כך בבית חנון. יש לך מספיק תשתית מודיעינית בשביל לפעול ביעילות? התשתית המודיעינית קיימת כתשתית חקורה, ואנחנו מכירים את זה. אנחנו גם תוך כדי לחימה מקבלים הרבה מאוד מודיעין. מודיעין כזה, חלקו הגדול, גם מודיעין זמן אמת, שעוזר לנו לעשות תקיפות מאוד אפקטיביות. חלק גדול מהמחבלים שאנחנו הורגים, ואני מדבר על 10 כאלה, אנחנו הורגים אל מול מודיעין זמן אמת. המח"ט, אתה מגיע לאזורי המנהרות, אתה מגיע לאזורי הפירים. יש עדויות שבזמן שאתם הולכים מעל פני הקרקע, אתם שומרים רחשים מתחת לפני הקרקע. האם יש מצב שבזמן שאתם מנסים לאתר את המנהרות, מחבלים הולכים מתחת לפני הקרקע מתחתיכם ומאיימים עליכם? כן, אנחנו יודעים בוודאות שבזמן שאנחנו למעלה, מישהו הולך שם למטה. אנחנו מודעים לזה, אנחנו מכירים את זה, אנחנו מאבטחים אחד את השני, ואנחנו יודעים, אני מקווה, למה לצפות שאנחנו עושים את זה.